ערב טוב לכולם. אנחנו התחלנו כבר את חודש אלול ומתקרבים ליום הדין, ראש השנה. יש כאלה מאיתנו שפוחדים, יש כאלה שהם שאננים, יש כאלה שאפילו לא יודעים שראש השנה זה יום הדין. כל אחד והמצב שלו בחיים. בראש השנה, שהקדוש ברוך הוא דן את כל העולם, כל בני עולם באים, עוברים לפניו כבני מרון, הכוונה כמו כבשים שעוברים ככה אחד אחד ומסמנים כל עשירי למעשר. אז הקדוש ברוך הוא מעביר את כל העולם, כל אחד ואחד, הוא קובע לו איך תראה השנה הבאה שלו, אם יתחתן, לא יתחתן, ירוויח, יפסיד, יהיה בריא, יהיה חולה, יהיה שמח ומאושר, יהיה אומלל ומדוכה. כל הדברים האלו נקבעים עכשיו בעוד שלושה שבועות בערך. ויש אנשים שעננים ממשיכים בפשעים שלהם כאילו לא קרה כלום. והחלק העצוב, שבזמן שאחוז מסוים מבני ישראל ישבו בבתי כנסיות ובתי מדרשות ביום הדין, וכל אחד יתפלל על גורלו, ואנשים השתדלו לתת הרבה צדקה לפני, ואחר כך עשרת ימי תשובה יעשו תשובה, וכבר הספרדים התחילו בסליחות. כל הדברים האלה, לצערנו הרב, יהיו בעם שלנו, במדינת היהודים, קרוב ל-70% שמבחינתם ראש השנה זה פיקניק. בכלל אפילו לא מודעים לעובדה שהם דנים אותם, וכל העתיד שלהם לנצח נצחים זה על כף המאזניים. יש טרגדיה יותר גדולה מזאת? אני שואל אתכם, יש טרגדיה יותר גדולה מזאת ש-70% מהעם שלנו במדינת היהודים, בארץ הקודש, נוסעים לפיקניק, עושים על האש, משחקים מתקות, הולכים על החסקה בתוך המים, מסתובבים ערומים לעיני כולם, ביום הדין שיקבע להם את כל השנה הבאה, ולא רק זה, יקבע, ישפיע באופן ישיר על כל הנצח שלהם. לא רק מה יהיה בשנה הבאה, כי יש דברים שנגזרים בראש השנה על האדם, אחר כך הוא סובל מהם 30 שנה עד שהוא מת. למשל, לא עלינו, אם אדם נגזרה עליו מחלה נוראית, שאין לה מרפא, ועכשיו הוא יסבול מאותו יום שזה נגזר לו בראש השנה, 20 שנה עם המחלה הזאת יום-יום. הוא יתחיל מכאבים, ואחר כך חס ושלום קורטים רגל, אחר כך קורטים עוד רגל, ואחר כך כיסא גלגלים, ואחר כך לשירותים הוא כבר לא יכול ללכת, אחר כך הוא צריך איזה וייטנמי או פיליפיני שיטפל בו וישב איתו בתוך השירותים, והחיים שלו נהרסים ואין לו ערך לחיים, וכבר חלק מהאנשים האלה לא עלינו מתאבדים מרוב ייאוש. כל זה נגזר עכשיו, וזה יכול להשפיע על האדם עד סוף חייו. זה לא איזה דבר שאומרים, טוב, נו, יש עוד צ'אנס בעוד שנה. השנה הזאת לא התכוננתי ליום הדין, נגזר מה שנגזר. שנה הבאה אני כבר אלמד את הלקח, אני אחזור בתשובה ונחפר. לפעמים כן, לפעמים לא. זה לא דבר של מה בכך. יש דברים שכבר נגזרו, נגמר הסיפור. אם חס ושלום אדם קיבל איזה דבר שעכשיו ימנע ממנו מלהתחתן. זהו. יצא לו, לא עלינו שם רע בעולם, פרסמו עליו משהו. יצא עליו השמוע, גמרנו. אז אדם כזה עכשיו, מה יעזור לו? 20 שנה הוא יחזור בתשובה בראש השנה, כולם תמיד יזכירו מי הוא היה, וזהו, לא ישכחו לו את זה. רגע של אומללות, והחיים של האדם נהרסים ברגע. תמיד בראש חודש אלול, בתחלת החודש, פלוס מינוס כמה ימים לכאן ולכאן, נופלת עלינו פרשה שופטים. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. למה מתחיל חודש אלול בשופטים? כי המשפט מתקרב, תמיד זה נופל בתחילת החודש. אדם צריך שיהיה לו על עצמו שוטר ושופט. מה פירוש? קודם כל אדם, אם הוא יכול שיהיה לו חבר טוב, אפילו בכסף, שהחבר הזה יגיד לו כל הזמן מוסר ומה הוא צריך לתקן בעצמו, כמו שהגאון מבילנה, שכר את המגיד מדובנה שישגיח עליו ויגיד לו מה לא בסדר אצלו. וזה היה אדם שלא הפסיק ללמוד לדקה. מה כבר יכול לו להיות בסדר אצל אדם שכל החיים שלו יושב לומד תורה? מכאן אנחנו רואים שכמה שהאדם יותר גדול, הוא מבין בחומרת מצבו.
אפילו אנשים שבאמת כמעט ולא חטאו פעם ב-70 שנה אפילו, כל הזמן היו תחת לחץ חיובי, איפה אפשר להשתפר עוד? איך אפשר יותר לעמול בלימוד? איך אפשר לנצל יותר את הזמן? איך אפשר יותר לעשות חסד? איך אפשר גם ללמד אחרים? איך אפשר כל הזמן להשתפר במידות? כל הזמן הראש שלהם עבד, איך אני עושה יותר ויותר את רצון השם? כמו שנאמר, נוח מצא חן בעיני השם. זה לא דבר פשוט למצוא חן בעיני בורא עולם. זאת אומרת שאתה הפרעוש העלוב, הפרעוש, מה אנחנו? אפילו לא אבק ברוח. מה אנחנו? מה חיינו? מה צדקותינו? מה נאמר לפניך? כל הפסוקים האלה לא סתם נאמרו. אז אדם, מה אני, מה חיי, עומד מול בורא העולמות, כל העולמות, כל הגלקסיות, כל העולמות הרוחניים, והיהודי הזה נאמר עליו בעיני מיליארדים של אנשים שהוא מצא חן בעיני השם. יש לך כבוד יותר גדול מזה? שאדם יגידו עליו בראש השנה, זה הקדוש ברוך הוא מעיד עליו שהוא מוצא חן בעיניו. מוצא חן בעיני היהודי הזה. איזה כבוד גדול. אם היה אפשר לפרסם את זה בעולם, אפילו גויים היו משתחווים לו, לא אחד כזה. כי הגויים גם כן רוצים תמיד לעשות את רצון השם. השטן מעוות להם את הראש, אז הם חושבים שצריך לרצוח יהודים כדי לרצות את השם. או לעבוד את יושקה, עבודה זרה. כל אחד והשריטה שלו, כן? אבל בפועל, מה מניע את כל הגויים? גם הדת. מה זה דת? דת זה ניסיון לעשות את רצון השם. שאין לך ספר הוראות, שהספר שלך הוא שקר, אז אתה עושה כביכול את רצון השם באשליה. אתה לא ממש עושה את רצון השם. סופך בסוף להכעיס את השם. מה המוסלמים? הרי אם המוסלמים היו עוצרים רגע וחושבים, מה, באמת בורא עולם רוצה שנרצח את בניו? הרי אנחנו קראנו בתורה שלהם, שאנחנו יודעים שהם קיבלו בהר סיני, שהקדוש ברוך הוא אוהב אותם, ויש לו אליהם חיבה יתרה. איך הגענו לכזאת תוצאה מעוותת, שאנחנו מקדישים את כל החיים שלנו לאמלל אותם ולרצוח אותם? הרי זה לא ייתכן שזה אמת, לא ייתכן. זה לבד היה צריך להעיר את הערבים מיד להבין שכל הדת שלהם זה שקר. למה? אם אני בא מישהו וטוען אלי, המלך נתן לך מכתב, המכתב הזה מהמלך, ואני פותח את המכתב ואני רואה שכתוב במכתב שכל מי שירביץ לבן של המלך ויהרוג אותו, המלך יאהב אותו, אני יכול להאמין שהמכתב הזה יצא מהמלך? אני שואל אתכם. אני מיד יחשוד שהשליח הוא שקרן. איך אני יכול להאמין כזה דבר? מלך יכתום, מלך שמכבד את עצמו, אפילו תגיד המלך כועס על בנו, אבל מלך שמכבד את עצמו יכתוב מכתב ויחלק אותו לכל העם, כל מי שיהרוג יותר מהר את הילד שלי או יאמלל אותו וכו', אז אחד כזה אני אוהב אותו עוד יותר? איפה ייתכן כזה דבר? מה אנחנו רואים כאן? מה אנחנו רואים מכאן? שלא ייתכן כזה דבר לעולם, שיקראו כזה דבר בספר ויאמינו שזה בא מבורא עולם. זה לא ייתכן פשוט. לכן בואו נחזור לעניין. אז הקדוש ברוך הוא מתחיל את הפרשה, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך אשר השם אלוקיך נותן לך. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מכין אותנו כדי שיהיה לנו תשתית, סביבה בריאה, חייבים בכל עיר ועיר, בכל מקום ומקום, לבנות בתי דין ומשטרה. מה יעזור לנו בתי דין ומשטרה? התורה אומרת, אלמלא מורה מלכות, איש את אחיו חיים בלעו. מה זה מלכות? המשטר. אם אין משטר, המשטר יצא לשביטה. אין משטרה, אין בתי משפט, שביטה. יש בארץ הרבה שביטות, כל שבוע שביטה חדשה, כן? נאר לך שעכשיו יודיעו, בשבוע הקרוב כל המשטרה מושבתת, אין אף שוטר בתפקיד, ואין בתי משפט. שבוע ימים איש הישר בעיניו יעשה. תישאר מדינה? לא יישאר כלום. אחרי שעתיים הכל יקרוס. יתחילו להרוג אחד את השני, יתחילו לשרוף, כל אחד ישרוף לאויב שלו. יהודים, ערבים, יהודים, יהודים, ערבים, ערבים. כולם נגד כולם, זה יהרוג את אשתו הקודמת, זה יהרוג גרושתו, זה יהרוג את זה יהרוג את אבא של אשתו, זה יהרוג את אמא של אשתו, היא תהרוג את אבא שלו, כולם יהרגו את כולם, בסוף לא יישארו אף אחד, רק אלה שיתחבאו במערות אולי ישרדו. אלה שעובדים בבנק ינקו לכולם את החשבון בנק,
יגנבו את כל הכספים, יעמיסו אותם מסעיות, יברחו לחוץ לארץ, לאיזה מדינה, להחביא את הקש, יחביאו את הקש באיזה מדבר, באיזה בור. יהיה אנדרלמוסיה כזאת שלא הייתה דוגמתה, כבר אי אפשר יהיה לשקם את המדינה אחרי כזה דבר. לא יהיה מי שישקם. זה מה שהגמרא אומרת, איש את אחיו חיים בלעו, אלמלא הפחד מהמשטרה ומהשלטונות ומה שנקרא בימינו בית משפט, אפילו בית משפט שכל חוקיו נגד חוקי התורה, אפילו שיושבים שם אנשים רשעים שהם כופרים ומורדים בקדוש ברוך הוא, אפילו שחוקי הבתי משפט נכתבו על ידי הבריטים והטורקים שהיו לפנינו בארץ, אף על פי כן, הבתי משפט המושחתים האלו עם החוקים השקריים שיש שם, שהם סותרים ברובם את התורה, עדיין זה עדיף על כלום. כי אם אין בכלל שלטון, אין ממי לפחד. ואז מה יעזור לך? תהיה צדיק, יהרגו אותך כולם. לכן מה הקדוש ברוך הוא אומר? אתה רוצה שיהיה לך מדינה מתוקנת? כלל ראשון, בכל עיר ועיר צריך בתי דין, בכל מקום ומקום צריך שוטרים שיסיירו ברחובות, כמו שהרמב״ם כותב, בחגים, בכל המועד, לשים שוטרים בפארקים, במקומות ציבוריים, כדי שיקפידו שלא יהיה שבירה של גדרי הצניעות. למשל, אני הלכתי לשבתון, עכשיו חזרתי מפנסילבניה. אמרו לי שם, שבתון מעורב, רווקים ורווקות, חלק דתיים, חלק היו דתיים, חלק בדרך להיות דתיים, סלט ירקות. אני לא יודע למה לצפות, הרבה פעמים זה חתול בשק, אתה יודע, ממה שהמארגן נספר לך, אתה לא תמיד מקבל תמונה נכונה. אז באמת באתי לשם, מצאתי כאלה שהם בתהליך התחזקות. מצאתי כאלה שרק באו לשם בגלל ששמעו שאני שם, אז הם מלא מעוניינים בהרצאות. כי אחרת מה הם יבואו, ישלמו כסף לשבתון אם הם לא מעוניינים, כן? ומצאתי כאלה שהם היו דתיים פעם מאוד וירדו מאוד ברמה. זאת אומרת, לא לגמרי חילונים, שומרים קצת שבת, קצת מכל דבר הם עוד שומרים. נשאר להם קצת קשר. ומצאתי כאלה שהם שונאי השם שלא חלמתי שיש כאלה בעם ישראל. כאלה שונאי השם ושונאי תורה שממש צריכים לקרוע את הבגדים אלף פעמים רק שרואים כאלה יהודים שיש אותם בעולם. ואלה אנשים שהלכו בילדותם לישיבות חלקם, והם מה שנקראים קורבנות של המערכת, קורבן של איזה רב שהתעלל בהם או שצעק עליהם או שעינה אותם, או זה אבא שהיה קצת קריזיונר, או אני יודע מה, שפעם הם עשו איזה עבירה והקהילה פלטה אותם, כי הרי אין צ'אנס שני לפעמים. כאלה קורבנות, ואנשים האלה, כן, נהפכים לשונאי דת, ממש זה חומר נפץ פוטנציאלי, מסתובבים ממקום למקום. ושם באמת קרה לי דבר מאוד מאוד מוזר. אני לקחתי איתי לשם 1,000 דיסקים. אומר, אני תמיד כל מקום שהולך מחלק דיסקים. ובמוצאי שבת אמרו, שים אליו המלכה. ואמרתי, מצוין, מוצאי שבת, נחלק את הדיסקים. שלחתי את הבן ואת הבת שלי עם קופסה גדולה של דיסקים, 1,000 דיסקים בפנים. אמרתי להם, הם הולכים להגיש עכשיו סעודה רביעית, תקחו שולחן, תשימו את כל הדיסקים שם, שאנשים ייקחו. אז שהם הגיעו לשם 5 דקות לפני שפתחו את הדלתות. הדלתות של החדר אוכל עוד לא היה פתוח. אז לא, הם לא ידעו מה לעשות עם הקופסה. המקום הזה גדול, זה קמפ, זה אגם גדול. ממקום למקום צריכים ללכת כמה דקות, זה כמו קאנטרי קלאב. הילדים קשה להם גם ככה עם הקופסה. מה עשו? שמו את זה ליד המדרגות. ככה, מתחת למדרגות בצד. איפה שהמדרגות עולות לחדר אוכל, שמו את זה בצד. אמרו, עוד מעט נחזור, נעלה את זה. טוב, אני בינתיים מגיע. ואני שואל אותם, אני לא רואה הדיסקים כאן, איפה הם? אומרים, לא, המקום היה נעול, שמנו אותם ליד המדרגות. אז אני אומר להם, אוקיי, אז תכניסו את זה עכשיו. אני רואה, הם לא חוזרים, 5, 10, 20 דקות, לא חוזרים הילדים. אני קם לברר מה קורה, אני רואה, כולם מבועלים. הילד, הילדה, אשתי, ככה מסתובבים, קלטתי משהו לא בסדר. אני אומר להם, מה קרה? אומרים, הקופסה נעלמה. אז אני אומר להם, תבררו פה, אולי מישהו שם את הקופסה, או שאולי הכניסו את זה, שמו את זה במטבח, שאלו את האחראי על האוכל, שאלו כאן, תשאלו פה, תבררו, אולי מישהו שם את זה בפנים, אולי זה בחוץ. חפשים בכל מקום, לא מצאו. אחרי 30 דקות בערך, אשתי ככה ברגע של הברקה, עלה לרעיון, אולי מישהו זרק את זה לפח. בא לפח הגדול, קופסה עם $1,000 דיסקים, בתוך הפח ככה, שלמה, סגורה, מישהו זרק את זה ב...
איך אומרים, לא לב של אבן, לב של נאצי, לקחה אחרי זה וזרק. מה היה האינטרס של אחד מאלה שם לזרוק דיסקים של תורה לפח? הוא ראה מה יש בפנים? ודאי, דיסקים. כן, רואים שזה קופסה מלאה בדיסקים. מה הסיבה? השנאה שלו לדת, הוא כועס על הקדוש ברוך הוא. כואב לו שיהודים עכשיו ישמעו דברי מוסר, הוכחות, תוכחה, והתקרבו לדת בזמן שהוא נפל. למה הדבר דומה? אחד שידרדר לסמים, הוא מנסה לדרדר את החברים שלו יחד איתו. למה? הרי אם הוא היה צדיק, הוא היה אומר לחברים שלו, אני נפלתי, אל תהיו אפסים כמוני. היו אומרים, תן לנסות. היה אומר, על גופתי המתה. אני אעדיף להרוג אותך ולא לתת לך מהכדורים האלה או מהחומר הזה. אבל העולם הוא לא ככה. מי שמתחיל מיד קורא לחברים, כמו אכברים. הגמרא אומרת, אכברים ריש עינינו, רישי, רשעים. אחד מצא את העיסה של הבצק, הוא לא מסתפק, הולך קורא לכל האחרים. ואני אומר, עם כל זה שהאכברים הם רשעים, הם יותר צדיקים מאיתנו. למה? אם אחד מצא אוצר, הוא רץ לקרוא לחברים שלו, או שרוצה הכל לעצמו? עצמו. הולך מהר להחביא את זה, שאף אחד לא ידע, וכל פעם לוקח קצת מהאוצר, נכון? מתי ראיתם שאחד עכשיו הלך מצא אוצר? הרי עיסה של בצק בשביל אכבר זה כמוצא שלל רב, כן? ראיתם פעם שאחד מצא עכשיו איזה אוצר ענק, ומיד הוא קורא לכל חברי השכונה, או למשפחה, או לבני דודים, כולם באו לקחת. הפוך! הוא מיד סוחר אנשים שיסגרו את השטח, כן, שבטעות מישהו לא יבוא להפריע לו, בזמן שהוא לוקח את הזהב, כן? אז אני אומר, הגמרא אומרת, אכברים הם רשעים מבחינתנו. הם לא מסתפקים באחד בא נוגס בעיסה ובורח, אלא מביאים 100, והם כבר אכלו את הכל, עשו לך חורים, אתה צריך לזרוק את כל העיסה, כן? אז באמת, אותו אחד, איך אומרים, שיזכה לחזור בתשובה, אני מקווה, מזל שיתרנו את הקופסה והצלנו את הדיסקים, גם מבחינת הכסף, שזה כספי צדקה. דבר שני, אפילו לא תגיד כסף, יש לך עכשיו הזדמנות, יש לך שם, נגיד, 100 מחללי שבת, יש לך עכשיו את ההזדמנות, אולי 10-20 תציל. הם לוקחים את הדיסקים, בדרך הביתה יש נסיעה של כמה שעות, זה רחוק. הם שומעים, נמשכים, מתחילים לשמוע מחר, מחרתיים, הנה, חודש עבר, עשו תשובה, היהודים האלה ניצלו. אבל אותו אחד, מסתבר שזה גם היה גבר, לא אישה, כיוון שקשה להרים קופסה כזאת לאישה ולבוא לפח ולזרוק את זה, לא כל כך מסתבר, ולכן זה המציאות שהייתה שם, אין מה לעשות. אבל זה לא רק שם, זה היום כבר העולם מתמלא בכאלה דברים. יש אנשים רק שומעים התחלה, אתה מדבר דבר תורה בחוצפה גדולה, משתיקים אותך, לא רוצים לשמוע אפילו. לא מסוגלים לשמוע, לא יכולים לשמוע אפילו, רק מתחילים לשמוע, איך אומרים, סובלים, כאילו שאתה מרעיל אותם עכשיו. מה אומרים? נעשה טובה, אנחנו לא מעוניינים לשמוע בזה, אתה רוצה לדבר את זה, תדבר בחוץ. כן, למשל יש את החבדניקים. חבדניקים, אם אין להם אור של פיל, הם סובלים הרבה, למה? אם הם אנשים רגישים, הם לא יעמדו במשימה. למה? על כל 10 מקומות שהם הולכים, נגיד חלק מקבלים אותם בברכה, כנסו, תנו את הניירות שלכם, תניחו תפילין, או אפילו נותנים להם צדקה, חלק מגרשים אותם בבושת פנים, צטלקו מפה, לא מעוניינים. אתה מבין? אז זה לא פשוט, זה לא דבר שאתה בא למקום. אותו דבר המיסיונרים, הנוצרים, גם כי הם הולכים מדלת לדלת בארץ, חלק מקבלים אותם, חלק בועטים בהם, צטלקו מפה. זה לא עבודה ללב חלש. זה עבודה לבן אדם שיש לו אור מפיל, זאת אומרת שהוא פוגעים בו שוב ושוב, הוא ממשיך לעבוד. טוב, אז נתקדם הלאה. אז התורה אומרת, כמה תנאים לחברה בריאה. דבר ראשון, השופטים שפטו את העם משפט צדק. שופטים שיעשו משפט צדק. לא תתה משפט, תיזהר בחיים שלך שלא תפסוק פסק, לא לפי האמת. לא תיקח שוחד. כי השוחד, לא תכיר פנים, הכוונה, אל תעדיף אחד במשפט על השני. לא תיקח שוחד, כי השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. היום, נגיד שעכשיו אדם ישר, לי יש בן דודה למשל, הוא שופט בבית משפט בחיפה בארץ. הוא לא דתי, לא שומר מצוות. והוא בן אדם ישר מאוד, להבדיל משופטים אחרים ש... או לוקחים שוחד ומסלפים את הדין לפי כל מיני דעות מסוימות. הוא בן אדם ששופט לפי יושר, זאת אומרת, הוא בן אדם ישר.
רק יש בעיה אחת. אותו בן דודה שלי עם כל היושר שלו, שאני כבר מכיר הרבה הרבה כאלה שהם זקן וקובעים ופאות, שאין להם את היושר האישי שיש לו, שהוא יותר ישר מהרבה שהם דתיים אפילו, עדיין אותו מסכן ילך לגיהנום ולעולם לא יצא משם. עם כל הכבוד לו שהוא בן דודה שלי. למה? כי לפי איזה חוקים הוא שופט? לפי חוקי המנדט, לפי החוקים של המדינה. עכשיו המדינה הם שופטים לפי התורה? במדינה אחד בא וגנב דוגמה $1,000 ממישהו. אז פעם ראשונה נגיד יצא על תנאי, נתנו לו עזרה, עבודות שירות, בסדר. פעם שנייה גנב, מקבל 5 שנים מאסר, 4 שנים, 3 שנים, תלוי בגודל הגניבה. התורה אומרת, מה העונש של גנב? משלם כפל. אין כזה דבר, בצוהר, זה, כל הדברים האלה. גנבת 1,000,000, תחזיר 2,000,000. גנבת 1,000, תחזיר 2,000, נגמר הסיפור. עכשיו אותו אחד שולח את הגנב לבצוהר. למה? כי זה מה שהחוק במדינה אומר. עבירה שנייה, נתפסת פעם שנייה, מינימום כך וכך שנים. לא יכול לתת לו, אתה יודע מה, מצאת חן בעיניי. אז ממילא, אפילו שהוא מטבעו אדם ישר, הוא מכוון את היושר שלו לפי חוקי סדום. איזה חוקים אלה? זה חוקים של סדום ועמורה. למשל, בא אחד שיש לו חבר, בעל ובעל, אין אישה בסיפור. איך אומרים באנגלית? God created Adam and Eve, not Adam and Steve. הבנתם? מכירים את הבדיחה הזאת, לא? אבל הוא, איציק ושלומי, זוג לכל דבר, אחד מהם עובד באלעל, במעשה שהיה. השני בא לאלעל, אומר להם, אני רוצה גם כן לקבל כרטיסים חינם. מי אתה? אשתו של שלומי. מה זאת אשתו? מה זאת אומרת? מה, אנחנו בני זוג, מוצרים, חיים ביחד, אפילו חושבים לאמץ ילד. תנו לי כרטיסים כמו שאתם נותנים לנשים של כל האחרים שעובדים אצלכם. אלה אלעל אומרים, וואו, זה מה שחסר לנו עכשיו. כל אחד שיש לו בויפרן יבוא, יבקש כרטיסים, נפסיד מיליונים. לא שהם לא מאמינים בשיטה. הם גם, מה אכפת להם, אה? חלק מעצמם גם כן יש להם בויפרן שהם גרים איתו. בהנהלה אולי. לא מכיר מי הם, אני סתם משער. אז עכשיו אלה הלכו איתו לבית משפט. מה אמר השופט? הם בעל ואישה לכל דבר. בעל ובעל. אתם חייבים מהיום ועלה לתת להם כרטיסים. עכשיו אני שואל אתכם, אני לא יודע מה חוקי המדינה אומרים, לא מאמין שבחוקי המדינה ככה כתוב, כי החוקים האלה נכתבו לפני הרבה הרבה שנים, ואז היו אלרגים לגייז, ולא היה כמו היום נותנים להם פרסים בטלוויזיה. לכן אני לא מאמין שחוקי המדינה, אלא אם כן שינו אותם לאחרונה. בכל מקרה, אם האדם הישר, השופט הזה, רוצה עכשיו לשפוט, אם הוא שופט לפני חוקי התורה, הוא אומר לו, תגיד תודה שלא סוקלים אותך למוות. אם היה בית מקדש היום, הדבר הראשון שהיו עושים זה מוציאים אותך להורג. אבל אין בית מקדש ואין סנהדרין, לכן נותנים לך לחיות. תגיד תודה שאתה חי. לפי חוקי התורה, אדם כמוך, הקדוש ברוך הוא אמר, לא מרשים לו להישאר בחיים בכלל. אז לא מספיק שאתה חי בעל כורחנו, שאתה חי נגד חוקי התורה ומזהם את כל המדינה הזאת, לא רק זה, אתה עוד מבקש זכויות, ובסוף אתה גם בא ואומר שאנחנו לא נורמליים. אתה נורמלי, אתה נורמלי, אנחנו סוטים. זה מה שנהיה היום בארץ. אפילו אלה שנורמליים כבר מאמינים מהשטיפת מוח שהעבירו אותם בתקשורת בשנים האחרונות, שהם באמת הנורמליים. אנחנו לא קול, אנחנו לא בסטייל. משהו אצלנו לא בסדר, עוד לא התפתחנו. האבולוציה לא השפיעה עלינו עדיין. לא הגענו למדרגה של הסוטים האלה, כן? אז מה אני אומר לכם פה? אבל אם הוא שופט אותם לפי חוקי המדינה, הוא צריך לתת להם שוויון זכויות, כי ככה המדינה אומרת. אם באה במדינה יהודיה שמתחתנת עם מחבל ערבי, והם מגיעים לבית משפט ותובעים רב שדיבר נגדם, שהאישה הזאת עברה על חוקי התורה, שופט בבית משפט בתל אביב יפסוק להם פיצויים לפושעת הזאת שמרדה בקדוש ברוך הוא ובחוקי התורה, אם היא תבע אותו על כך וכך כסף, סביר להניח שהיא תזכה במשפט.
לפי התורה, לא רוצה להגיד לכם מה היה דינה, כן? אבל לפי חוקי המדינה הוא צריך לפסוק לפיצויים. למה? כי המדינה אומרת, אין שום הבדל בין יהודי ללא יהודי. כולם שווים בחוק. המדינה הזאת היא לא מדינה של יהודים, היא מדינה של כל אזרחיה. ערבית מוכרת כשפה לאומית. יש להם זכויות, יש להם תעודת זהות, ומי שמתחתן עם ערבי או ערבייה, יש לו שוויון זכויות לכל דבר. מה התורה אומרת? הפוך בדיוק. אחד כזה לא יכול להראות יותר את הפנים שלו עד יום מותו. ואם היה בית מקדש, אוי לה מיום הדין, מה היו עושים לה בסנדרין לאחת כזאת. ואחרי שאחד או אחד כזה היו נאנשים, אף אחד לא היה מעיז, כן, עכשיו, על זה אני מדבר. הבנתם? לכן, מה אני מסביר לכם? שכתוב בתורה שופטים ושוטרים, לא לפי חוקי בית משפט חילוני או של גויים. מה זה בית משפט הזה? דרך אגב, רק שתדעו לכם, שופט שיש לו כיפה, שהולך לעבוד בתור עורך דין בבית משפט, תור תובע, או בתור שופט, הוא לא מצטרף למניין. אין לו חלק לעולם הבא אחד כזה, ואסור לכלול אותו בתור אחד מעשרה במניין. אי אפשר, זה נקרא מוסר, אחד שהוא מוסר לשלטונות, אי אפשר. תובע, הוא עכשיו תובע יהודי לפי חוקי המדינה. חלק מהתביעות שהוא תובע יהודים הם נגד התורה. למשל, אם איזה איציק אחד מתל אביב, אח של אבא שלו, דוד שלו, התקשר אליו, אמר לו, איציק, תקנה מניה של חברה כך וכך. מחר זה הולך לעלות. הלך איציק קנה את המניה, למחרת זה עלה 20%. הרוויח נגיד מיליון שקלים. מיד מגיעים אליו שלטונות הבורסה במדינה, עלה לנו דגל אדום, שאתה קיבלת מידע פנימי. בואו חקירות, מתחילים לבדוק, חוקרים, רואים שבאמת הוא מעולם לא השקיע כזה סכום. פתאום, דווקא עכשיו השקעת, מישהו גילה לך, מברים בטלפונים, הוא נשבר בחקירה, מודה, שמים אותו בבית סוהר, וגם את הדוד הזה שנתן לו את האינפורמציה, לוקחים להם את כל מה שיש להם, מקפיאים להם את החשבונות בנק, הילדים שלהם נשארים רעבים, האישה נמקה, עורכי דין עולה לו מאות אלפי שקלים, גמרו לו את הקריירה, גמרו לו את החיים. ואחרי זה הוא נכנס לכמה שנים מאסר. ככה זה כאן בארצות הברית על כל פנים. לפי חוקי התורה, אף אחד מהשניים לא פשע בשום אבון. אם היו מביאים אותם לדין תורה, היו צריכים לתת להם ללכת. הפשע היחיד שלהם אולי זה דינה דמלכות הדינה, שזה חוק דרבנן, שהרבנים אמרו לכבד את חוקי המקום שאתה גר שם, בין בזה ישראל, בין בזה חוץ לארץ, גם כן, כדי שלא יהיה אנדרן למוסיה, שלא יתחיל להיות מלחמת אחים, כן? אבל גם מה שאמרו דינה דמלכות הדינה, כל עוד זה לא סותר את חוקי התורה. אם יעשו חוק מדינה שמהיום והלאה חייבים כולם לאכול חזיר, אז מה, נגיד, או, זה חוקי מדינה. חכמים אמרו, דינה דמלכות הדינה, מה פתאום? זה יערג ולא יעבור, זה גזירת שמד, מה פתאום? הרי כל הזמן גזרו עלינו כאלה גזירות והובלנו לטבח כדי לא לעבור על חוקי התורה. מה זה נחשב דינה דמלכות? נגיד שעושים מס של כבישים. אין מה לעשות, צריכים לתקן את הכבישים. אז כולם מחויבים במס הזה, כי זה לא מס דתי, זה גם לא מס שסותר את חוקי התורה, זה לטובת הכלל. אז ממילא חייבים את זה, כן? אבל למשל שקובעים עכשיו חוק, כולם חייבים ללכת לצבא, בלי יוצא מן הכלל, זה נגד חוקי התורה. התורה אומרת, מי שתורתו אומנותו, מי שיושב ולומד תורה, אסור להפריע לו ואסור לקחת אותו לתורה. ואסור לקחת אותו למלחמה, ומי שהתחתן, שנה ראשונה, פותרים אותו מן הצבא. התחתנת שנה חופש. אתה לא לוקחים אותך למלחמה. יש מלחמה. אתה יושב בבית עם אשתך. מבינים, התחתנת ושימח את אשתו. שנה יהיה נקי לביתו, כתוב. מי שנטע כרם, עבד חודשים על גבי חודשים, נטע כרם, עכשיו הענבים מתחילים לגדול, עוד שבוע הוא צריך לקצור את הענבים ולמכור את כולם ולעשות את היבול השנתי שלו. פתאום פרצה מלחמה, אסור לקרוא לו בצו 8, לפי חוקי התורה. אם הוא בא ומוכיח שהוא נטע כרם עוד שבוע, הוא מוציא מיליון שקל תבועה, ייקחו אותו לצבא, הוא יפסיד את כל החיים שלו. מה? יש מספיק חיילים אחרים. אלא רואים שהתורה נתנה חוקים. לא כל אחד לוקחים אותו לצבא. מי שיש לו נכות, לוקחים אותו לצבא? לא. נשים לוקחים לתפקידים קרביים לפי התורה, אסור. למה? הקדוש ברוך הוא לא מוכן שבת ישראל תהיה גבר. וגם אם היא תיפול בשבי,
כל חיילת שנופלת בשבי סופה להיאנס. זה כמעט ודאי, זה 99.9% שיאנסו אותה. והקדוש ברוך הוא לא מוכן, מילא מענים בן אדם, גבר, מענים אותו עינויים כדי להוציא מנו סודות, בסדר, אין מה לעשות, זה האכזריות של האויב. אבל אישה, איך מענים אותה? לא מחפשים לענות אותה, ישר מנצלים אותה. יש לך רובה, שם לה רובה. הרי הנה, תראו מה הולכים אלה, איך קוראים להם? דאש. אייסיס. אונסים אלפי נשים וילדים. הם מדברים כביכול בשם האל, והם המפלצות הכי גדולות שיש. בסדר, אתה בא וטוען שאתה רוצה להכיל את חוקי האסלאם על כל שאר הערבים, ולכן אתה קוראת להם את הראשים. אבל איך אתה יכול להגיד את זה בזמן שאתה מפלצת ואתה אונס נשים? הרי זה נגד האסלאם לאנוס נשים. וגם תגיד אם האישה הזאת כופרת, נגיד. מותר לבן אדם ללכת ולאנוס אישה? עוד במיוחד נגיד חלקם נשואות? איזה מין דבר זה? מה? אלא מה? זהו זה, זה העולם. הקדוש ברוך הוא ידע, אישה תלך לצבא, היא תלך לתפקיד קרבי, היא תאנס בסוף. ולפעמים גם אמא לילדים, ואחר כך היא תהיה אסורה על בעלה, כל מיני בעיות כאלה שיש. לכן הקדוש ברוך הוא אמר, נשים פטורות, ואתה רוצה לשים אותה פקידה, בסדר, היא לא בתפקיד קרבי. היום החליטו לא, היא מפקדת טנק, היא טייסת קרב, היא מרגלת, לא יודע מה. מה קורה? הולכים נגד חוקי התורה. יש תורה של בורא עולם, ובארץ עושים מה שבא להם. אז התורה ממשיכה, צדק צדק תרדוף. לא רק שתהיה צדיק וישר, אלא תרוץ אחרי צדק, יש הבדל. מה ההבדל? אני אתן לכם דוגמה. יש אדם, הוא רודף, הוא אוהב צדק, כמו רוב הדתיים, אוהבים צדק, רוצים שישמרו את השבת, רוצים שלא יהיה גנבות, רוצים שהעולם יהיה נקי, רוצים שלא יהיה רציחות, רוצים שיהיה שלום, רוצים שיהיה אחדות, רוצים הרבה דברים. אבל כמה באמת מוכנים למסור נפש תמורת האמת? אתן לכם דוגמה. יש אדם שומע, פתחו בתל אביב מרפאה להפלות, כל יום רוצחים שם לפחות 10 תינוקות. יש אחד שומע כזה דבר, הלב שלו נחמץ, כואב לו בלב מאוד, מדוכא, כל היום הוא מיואש, שומע כזה דבר, אבל הוא לא הולך לעשות משהו בנידון. הוא מאוד מאוכזב, אולי בטובו הוא יקרא כמה פרקי תהילים שהשם יעזור שזה ייסגר. אבל יש כאלה, הוא יגיד, אני אמנע את זה ולא משנה מה יהיה, גם אם יירו בי, יהרגו אותי, ישרפו אותי, יכניסו אותי למאסר כל החיים, אני לא יכול לישון פה בלילה ביודעין שעכשיו רוצחים ילדים יהודים חסרי ישע. יש כאלה נוצרים בעולם, הולכים פה באמריקה למקומות שעושים הפלות, שמים פצצה במקום באמצע הלילה שאין שם אף אחד, פוצצים את המקום, חלק מהם נאסרים, יושבים כל החיים שלהם בבתי סוהר בסבל נוראי, ואחרי 20 שנה תבוא תגיד להם, נו, אומר, אני לא מתחרט לרגע, עצם זה שמנעתי חודש ימים רציחה של כך וכך תינוקות, וזה גוי, כבר היה שווה לי. זה תפקיד אמא. אחד שואף את הקדוש ברוך הוא יכול לישון בלילה שרוצחים ילדים? אז לכן זה הכוונה תרדוף. יש הבדל בין אתה לא עושה פשעים, וכואב לך שאחרים עושים פשעים, לבין שאתה הופך את זה לירוץ של החיים שלך. הרב אורי זוהר שאל את אחד מגדולי הדור, איך אני יודע על איזה חילוני לשים את כל יהבי? באים אליי חילונים בהרצאות, בסמינרים, זה הם רוצים לדבר איתי, או חלק רוצים לדבר איתי בגלל שהייתי כוכב בטלוויזיה. דיברנו עם אורי זוהר האגדי. וחלק רוצים לדבר איתי כי באמת ההרצאה עניינה אותם. חלק סתם מסקרנות, מה גרם לי להשתנות. חלק אני יכול להשפיע עליהם במהרה לחזור בתשובה, וחלק אני צריך 20 שנה להזיע עליהם. תן לי עצה, איך אני אדע להבדיל ביניהם? זה היה בתחילת דרכו. בדרך כלל מי שכבר מרצה הרבה שנים, כבר נהיה לו החוש הזה. להריח ממי יצא משהו ומהשני לא. ענה לו אותו גדול, אמר לו דבר גאוני. אמר לו, אתה צריך לברר בשיחה עם אותם חילונים, תשאל אותם 2-3 שאלות ואתה תדע אם כדאי להשקיע בהם זמן או לא. מה הוא אמר לו? אמר לו, אם החילונים האלה נשרף להם הלב בצבא שזורקים אוכל לפח או בחתונה, שהם הולכים לאיזה חתונה ומגישים דגים ובשר וזה, ונשאר על השולחנות, ורואים את המלצרים באים, לוקחים את כל המגש עם 100 דולר אוכל, שופכים את הכל לפח ביודעין ש-50% מעם ישראל רעב ללחם,
כל כך הרבה עניים בארץ, כל כך הרבה ילדים שאין להם מה לאכול, יתומים, אלמנות, בצבא צריכים, המדינה ענייה, היא לא בדיוק שוויץ, כן? ורואים שזורקים איזה לילה, לילה, באותו מקום לזבל, זה לא מזיז לאף אחד, זה יש לו לב של אבן. אבל אם אתה רואה שהוא ראה כזה דבר ואומר למלצר, למה אתה זורק? אל תזרוק. והמלצר אומר, אני רוצה לגמור את המשמרת וללכת הביתה, מה זה אל תזרוק? אז הוא אומר לו, עזוב, עזוב, אני אקח את זה. רק להציל את זה, הוא הולך נותן את זה לזעניים או משהו. לא מדברים על דתי עכשיו. חלל שבת, אפילו לא מאמין בהשם, תגיד. אבל מה? המצפון שלו הפריע לו שזורקים עכשיו אוכל לפח בזמן שיש כל כך הרבה רעבים. זה ראיה לחילוני שהמצפון שלו עוד לא מת. עדיין חי. אם יש לו מצפון, כל מה שצריך זה להראות לו שהתורה היא אמת, והעולם הוא לא הפקרות, ויש דין ויש דיין, ויש שכר ועונש, והוא עתיד לשלם מאוד מאוד בחומרה על מעשיו, זה מספיק. המצפון שלו כבר לא ייתן לו לחיות יותר בשקר. או שאם אתה רואה שתפסו איזה מישהו מושחת בממשלה, ואני יודע מה, ועכשיו עומדים לזכות אותו בבית משפט, ורוצים עכשיו לעשות הפגנה מול הבית משפט, הוא לוקח הפסקה מהעבודה, הוא נוסע על המקום ומביא שלט ועומד וצורח וצועק כי כואב לו על השחיתות של שרי הממשלה. זה מה מראה? זה מראה שהאדם הזה רודף צדק. אמנם הוא חי בשקר כי הוא לא יודע מהי האמת, אבל רואים שהמצפון שלו לא מניח לו. שהוא רואה עיוות, הוא קם ועושה מעשה. וזה ראיה. אותו דבר הטרמפיסט, הוא רואה חייל עומד בטרמפיאדה. היום האמת זה כבר מסוכן. אני לא מדבר, היום שכבר ערבים מתחפשים לחיילים, אז כבר יש, איך אומרים, אפשר להבין למה לא עוצרים טרמפים. אני מדבר, בוא נגיד, לפני 20-30 שנה, שעוד הם לא היו מתוחכמים. שאתה נוסע עם אוטו ריק עכשיו תל אביב באר שבע, ואתה רואה ביציאה מתל אביב בטרמפיאדה, עומדים 20 חיילים, חורף, קיץ, חום אימים, שלג, גשם, לא יודע מה, כן? ואתה מסוגל לנסוע ולא לעלות אותם, זה מראה שאין לך מצפון, ולא ייתכן כזה דבר. אתה יודע שהם נוסרים נפש כדי לשמור עליך, ואתה יודע גם שהם יעמדו עכשיו 4 שעות בטרמפיאדה הזאת עד שיעצרו להם, כי זה המצב, ואתה יכולת לעזור להם ואתה לא עוצר, זה מראה שהמצפון שלך מת. זה לא ייתכן שיש לך מצפון, זה לא ייתכן. איך מציאות כזאת? אני נוסע במונסי, אני רואה ילדים חסידים, הרי חסידים רובם אין להם מכוניות. הם לא הולכים ללמוד נהיגה, הם מהבית לישיבה, הכל בהליכות ובטרמפים. אני רואה נערים חסידים הולכים בדרך, הם לא מבקשים לעצור טרם. הם לא שמים יד, הם הולכים. אני יודע לאן פניו מועדות, אני כבר רואה את הרחוב, ואני יודע לאן הוא הולך. ואני עוצר ומצפצף לו, והוא מסתכל עליו, לא מבין, הוא לא רגיל, אף אחד לא מצפצף לו. אם הוא עומד בפינה ועוצר טרמפים, עוצרים אנשים, זה עיר של חסד. אבל הוא לא מבין, הוא הולך עם הגב אליי, אני בא מאחוריו, בירידה. טאפ, אני מצפצף לו, מסתכל עליי, אני פותח את החלון, you need a ride, אני שואל אותו, אתה צריך טרם? הוא מסתכל עליי ככה, לא מאמין שזה קורה לו, כאילו איזה מין הפתעה, איזה מה, משיח הגיע? אני אומר לו, לאן אתה צריך? לוישניץ, לסטמר, לכאן, לאגודה, לאן אתה צריך? יס, אומר לי, אני אומר, כנס. והילד שלי שאל אותי, אבא, למה אתה עוצר לכל אחד? אתה מכיר אותם? הוא אומר לו, מה פתאום? מה, אתה יכול לנסוע בזמן שהילד הולך בגשם או בחום הזה? זה לא מפריע לך, איך אתה מסוגל? זה מראה מתי המצפון של הבן אדם עובד. עכשיו, אחד כזה שהמצפון שלו עובד בכל מיני דברים, הסיכויים שלו לשמור מצוות הם הרבה יותר גבוהים מאחד אחר. כי אם יש לו מצפון לגבי אנשים זרים, איך לא יהיה לו מצפון לגבי הבורא שמאכיל אותו ונותן לו חמצן? רואים מכאן שהגדול הזה נתן לרב אורי זוהר עצה של שווה מיליארדים. אמר לו, ככה אתה מיד תדע, אתה מדבר איתו 2 דקות, תגיד לו, תגיד, שאתה היית בצבא, מה אתה חושב על זה שזורקים אוכל? הוא אומר, תשמע, אני מבין אותם, אין להם מה לעשות, מה הם יעשו? אבל אם אחד אומר, כואב, נשרף לי הלב, אני לא מבין, למה לא מביאים מסעית כל יום, אוספים את כל האוכל ולוקחים אותם לבתי יתומים, לבתי תמחוי? הבנתם? אז מראה שהבן אדם הזה אפשר לדבר איתו, המצפון שלו לא מת. וממש לסיום, התורה אומרת, צדק צדק תרדוף, למען תחיה. מה זאת אומרת? ומי שלא רודף צדק לא חי? חללי שבת לא חיים? רוצחים ואנסים וכל מיני שודדים לא חיים? רוצחים מוסלמים שהורגים ילדים ונשים כל דקה ודקה הם לא חיים? כל השודדים הכי גדולים בוול סטריט ובבורסה וזה הם לא חיים?
כל המופקרים למיניהם לא חיים. אתם יודעים כמה רוצחים מסתובבים במדינה חופשיים שאף אחד לא עלה עליהם? רוב מקרי הרצח במדינה לא פוענחו. זאת אומרת, יש אלפי רוצחים מסתובבים, ויש הרבה אנשים שחשבו שהמוות שלהם היה התאבדות, וזה גם כן מבוים, זה היה רצח. זאת אומרת, רוב מקרי האונס לא מפוענחים. רוב מקרי הרצח לא מפענחים אותם. רוב הגנבות, רובם המשטרה לא פותחת תיק בכלל, כי זה סכומים לא מי יודע מה גדולים. לא מתאמצים לחפש. בא אחד אומר למשטרה, פרצו לי את האוטו. מה, הם ישלחו חוקר? תביעות אצבעות? לא אכפת להם בכלל. צוחקים עליו, איזה טיפש, בשביל מה הוא מבזבז את זמנו. כן? למה הוא בא? כי אולי הוא הוציא כסף מהביטוח, אז הוא חייב תלונה במשטרה. אותו דבר פה באמריקה. איזה שוטר אכפת לו אם פרצו לך את האוטו? גם יגנבו לך מיליון דולר מהאוטו. לא אכפת לו בכלל. פריצה לבית, זה קצת יותר רציני. זה כבר יכול להיות סכנת נפשות, אנשים גרים שם, זה קצת יותר שמים לב. באופן כללי, בארץ דנים את זה לפי גודל הגניבה. תגיד 1,000 שקל, לא אכפת להם. תגיד, גנבו לי 20 מיליון שקלים, או, תחכה פה בתור, נקרא לחוקר, הכל בעצלתיים. אבל בתורה, דין פרוטה כדין מאה. אז אומר לך, הקדוש ברוך הוא, אם אתה תהיה רודף צדק, תחיה. כל מקום בתורה שכתוב למען, תחיה, תחיו. זה הכל הכוונה לחיי נצח. אין שום פעם בתורה שמדבר על חיים בעולם הזה. כל מקום שכתוב חיים, תחיה, תחיו וכולי, הכל לעולם הנצח, עולם הבא. מה הראיה? כי בכל הלשונות של התורה, תמיד אין שום מקום לטעויות. תמיד הבורא כותב בתורה, אם תשמעו בקולי, תחיו. והרי כל טיפש מטופש, כל פלגמט למיניהו יודע שגם החילונים והגויים והרוצחים והאנסים וכל מי שרוצה חיים גם כן. וכלבים וחתולים גם חיים, והם לא שומרים מצוות. ויש כאלה שהם שונאי תורה וגם ישרפו ספר תורה בלי איסורי מצפון. ידליקו לפיד וישרפו ספר תורה, יש כאלה. אז הם חיים גם כן. ואחד שעכשיו רוצח סדרתי, הוא גם כן חי. ואנסים, הם לא חיים. וכאלה ששמים כדורים לבחורות בבר והולכים לאנוס אותם כל לילה, הם לא חיים. וכל מיני שונאי ישראל, הם לא חיים. והיטלר לא היה חי. וסדאם חוסיין והחמאס לא חיים. אז מה הכוונה? מה, הרי אם תטען שהתורה נכתבה על ידי אדם, לא על ידי בורא עולם, הרי זו טענה טיפשית מעין כמוה. כי אף אדם לא יכתוב בספר, אם תשמעו בכל החוקים של הספר הזה, תחיו. ואם לא, אין לכם חיים. מה זה אין לנו חיים? הרי כולם יגידו לו, מה אתה חי? איפה אתה חי? כולם פה חיים, רשעים, צדיקים, כולם חיים. חלק מתים פה, חלק מתים שם. אלא, תדעו לכם, כל מה שכתוב, תחיו למען תחיו, אם תשמעו בקולי, אם תרדפו צדק, למען תחיו לעולם שכולו ארוך, לעולם הנצח, לא לכאן חס וחלילה. הרי כתוב מפורש בנביא יחזקאל, כתוב, חי השם, אני נשבע בשמי, כי לא אחפוץ במות המת. אני לא חפץ להמית את המת, כי אם בשובו מדרכו הרעה וחי, אני לא מעוניין להרוג את המת. איך אפשר להרוג מת? הוא מת כבר, מה זה מה? לא אחפוץ, אני לא חפץ, להמית את המת. איך אפשר להמית מת? היה צריך להיות כתוב, לא אחפוץ במות הרשע. גם זה כתוב, באותו פרק. פעם אחת כתוב, לא אחפוץ במות המת, במות הרשע, ופעם אחרת כתוב, לא אחפוץ במות המת. והרי אין דבר מיותר בתורה. זה דברי אלוקים חיים, הוא לא חוזר על משהו סתם. אם חוזרים על זה שוב, יש לזה סיבה. וגם רואים שיש כאן שינוי בלשון. למשל, 10 הדיברות, פעמיים נכתב על שבת, פעם שמור את יום השבת לקדשו, פעם זכור את יום השבת. למה השתנתה המילה? שמור זה מצוות לא תעשה, להישמר, זה בא מהמילה להיזהר, תיזהר לא לחטוא, וזכור זה לעשות דברים שמזכירים לך את קדושת השבת, כגון קידוש, תפילה, סעודות שבת, כל הדברים האלה, כן? משפחה, חברים, זאת אומרת, מרגישים את האווירה של שבת, דברי תורה, מה זה שמור? לא להדליק אש, לא לקרוע, לא לנהוג במכוני, כל הדברים האלו, זה נקרא שמור. ומה זה זכור? שתדע, למה התורה הייתה צריכה לכתוב? התורה הייתה צריכה, מספיק שהתורה כותבת,
שמור את יום השבת, תזהר לו לעשות עבירות ביום השבת, כבר הייתי מבין ששבת זה יום קדוש. אלא מה? נשים, יש כלל ביהדות, אישה היא פטורה ממצוות שתלויות בזמן. נשים פטורות ממצוות עשה שהזמן גרמה, שהזמן גרם אותה, את המצווה. למשל, שבת זה בא רק פעם בשבוע, זה מצווה זמנית. זה לא מצווה שהיא קיומית כל הזמן. מזוזה כל הזמן צריך שיהיה, היא לא תלויה בזמן. יום, לילה, שבת, כל הזמן צריך מזוזה. זה לא מצווה, לכן אישה שהיא גרה לבד, היא חייבת מזוזה. מצווה ציצית, אישה לא צריכה ללבוש ציצית, למה? כי זה מצווה שזמנה רק ביום. אנחנו שמים גם בלילה, כי מה יש לנו להפסיד? מרוויחים על הדרך עוד בונוס. אבל מי שלא שם ציצית בלילה לא נענש. אבל מי שיכול לשים ביום ולא שם, הוא מבטל מצוות עשה. או שמי שלובש בגד של ארבע כנפות ולא שם חוטים, לא שם ציציות, הוא מבטל מצווה מהתורה. אבל אישה אין לה בעיה. אפילו היא לובשת בגד של ארבע כנפות, מה שנקרא של, יש לה ארבע כנפות, זה כמו מאויין כזה, היא לא חייבת חוטים. למה? כי זה מצווה שזמנה רק ביום. מצוות שמוגבלות לזמן מסוים, זה, הכוונה זה on and off, זה בא והולך, בא והולך, נשים פטורות. אז אם ככה היו נשים, היו צריכות להיות פטורות ממצוות שבת. זה רק לגברים. לכן התורה הייתה צריכה לכתוב שמור. כל מקום שכתוב, תיזהרו לא לעשות את העבירות האלה, אין קשר לזמן. יש חוקים בתורה, זה לא סתם פסוקים מקריים. צריכים ללמוד את זה שנים רבות כדי לדעת את כל החוקים. לכן, ממש כמו שאמרתי לכם לסיום, בנביא כתוב לא אחפוץ במות הרשע, אני לא חפץ להמית הרשעים. מצד שני כתוב, לא אחפוץ במות המת. אז מה צריך לכתוב גם זה וגם זה? אלא תדע, הרשע זה מת בעיניי. הוא לא מחובר אליי. הוא מת כבר. מה יועיל לי להוציא אותו להורג בסקילה? מה? אלא הפוך. הלוואי שהפחד מהעונש שמרחף מעל ראשו, יגרום לו לחזור בתשובה, אפילו מהפחד. איך אומרים? מתוך שלא לשמע, בא לשמע. ותוך כדי שהוא פוחד מן הדין, הוא יתחיל לטעום מהמצוות, וזה, על זה נאמר, טעמו וראו כי טוב השם. מי שמתחיל לטעום מהתורה, לאט לאט נמשך אחריה, הוא מתרגל למצוות וכו'. דבר אחרון, התורה אומרת, תיזהרו לא להיות עובדי אלילים. אם ימצא בך, תראו מה כתוב. אני אשאל אתכם שאלה ובזה נסיים. הוא אומר ככה, כי ימצא בקרבך באחד שעריך, הכוונה בכל הקהילות שלך, אשר השם אלוקיך נותן לך, כל מקום ומקום שתגור בעולם, ימצא איש או אישה אשר יעשה את הרע בעיני השם אלוקיך, לעבור את בריתו, לעבור את הברית, נו, וילך ויעבוד אלוהים אחרים וישתחוו להם, ולשמש או לירח, או לכל צבא השמיים אשר לא ציוויתי, והוגד לך, מישהו בא ועיד לך בבית דין, ראינו את משה הולך לעבוד עבודת אלילים, משתחווה לאיזה פסל, ראינו איזה אחד משתחווה לכיסא של הרב שלו שמת, ראינו איזה אחד שמשתחווה לקבר, ומלמד את הילדים שלו להתפלל לרב, שהרב מזווק זיווגים, זה גם כן עובד עבודה זרה, יש כאלה הרבה בקרבנו, והוגד לך, ושמעת ודרשת היטב, בדקת טוב חקירה יסודית, והנה אמת נכון הדבר, נעשתה התועבה הזאת בישראל, מישהו באמת נהיה עובד אלילים בארץ, והוצאת את האיש ההוא או את האישה ההיא, אשר עשו את הדבר הרע הזה אל שעריך, אתה מוציא אותם מחוץ לעיר, את האיש או את האישה, וסקלתם באבנים ומתו. אין רחמים על עובדי אלילים, לכן אני צועק על זה מאוד, כמה להיזהר מכל הקטות האלה ביהדות, ששוטפים לנו את המוח יום ולילה על הרב הצדיק שלהם, שבלעדיו אי אפשר להתחבר לקדוש ברוך הוא, וחייבים כל שנה לנסוע לקבר שלו, וחייבים ככה וחייבים ככה, והוא המשיח והוא יגאל אותנו ורק דרכו, ואם אין לך אותו בחיים אתה לא שווה כלום. כל אלה לצערי הרב הם טועים בגדול, מתאים את העם וגורמים לעבודת אלילים המונית בקרב העם, ואין על זה רחמים, אפילו אם זה בשוגג, אין על זה רחמים, זה לא צחוק. לכן כמה צריכים לצעוק על זה ולהיזהר, אבל תראו, אני שואל אתכם שאלה עכשיו. תגידו לי אתם מה יותר גרוע. יש לך עכשיו איזה דרוזי בארץ, דרוזי, אין לו דת. גדל בארץ, הוא לא מאמין באף דת. יום אחד הדרוזי הזה מסתכל על השמיים, הוא רואה את השמש,
אומר כנראה שהבורא עולם זה הכדור אש הגדול הזה, זה חייב להיות זה. כי מה עוד, איפה יש בורא עולם? אנחנו לא רואים אותו פה בעולם, כנראה שזה זה. אז מה? הנה יש לו גם אישה, זה הירח, זה כנראה שניים. זה זוג שמנהלים פה את החיים. אני עכשיו רוצה להתפלל לבורא עולם יום יום. כל יום שהשם מזורחת, 5-6 בבוקר הוא עולה על ההר, שם ככה, משתחווה לשמש, מתפלל, תן לי פרנסה, תן לי בריאות, תעזור לי, תראה לי, מתפלל לשמש. ויש לך איזה איציק חילוני עם הגיל באף וזנף סוס. עכשיו שואל אותו, תגיד, אתה מאמין בקדוש ברוך הוא? מה פתאום? אל תגיד מילים כאלה פה. זהר לא לדבר על דת. מה, אתה לא מאמין באף דת? שום דבר, כל שטויות, כל הדתיים לא נורמליים, פגרים, חיים בדמיונות. אתה לא מבין שיש לעולם בורא, מה, אתה לא רואה יצירה, סדר, תחליט? לא מעניין אותי, עזוב, אני לא חושב על הדברים האלה. וככה הוא חי, חילוני, גמור, שונא דת, מתאב כל סוגי הדת. אין לו אלוה בחייו. מי לדעתכם יותר גרוע? האיציק הזה? או הערבי הזה, אחמד, או דרוזי, שמשתחווה לשמש? התשובה ודאי לכל בר דעת שהאיציק הזה הרבה יותר גרוע מאחמד הזה, או לא יודע איך קוראים לו, כן? אז אם הקדוש ברוך הוא אומר לך, תוציא את העובד אלילים, בין ביהודי, בין באוגוי, תוציא אותו להורג בלי שום רחמים, וזה אחד שחיפש את הקדוש ברוך הוא, רק טעה בכתובת, חיפש את הקדוש ברוך הוא, רצה להיות צדיק, אבל טעה בכתובת, בא לשמש בטעות, כי הוא לא קיבל תורה, הוא גוי, הוא גדל בקיבוץ, אז הוא חושב שזה הקדוש ברוך הוא. הוא מבין שיש לו עולם בורא, הוא לא טמבל, הוא רואה כאן סדר, הוא רואה תכלית. הוא חשב שזה אלוקים. אחד כזה, תפסו אותו עובד אלילים, מוציאים אותו להורג. והאיציק ההוא שאמרנו בדוגמה שנתתי, הרפי מיליון יותר גרוע ממנו. אז מה יהיה הסוף שלו? זה מה שאמרתי פעם בשיעור נשים וכולם קיבלו הלם. אמרתי להם, רבותיי, אתם מתלבשות ערומות ברחובות והולכות ככה לגרות את היצר הרע ואתם חושבות הכל בסדר. ועוד חלק מכם שומרות שבת, עוד אתם קוראות לעצמכם דתיות. אז אני אמרתי להם, כתוב בתורה, אם יהודי ראה פרה בשדה, סוטה, חולה נפש, רוצה לאנוס את הפרה. יש מילה יותר טובה מחולה נפש לאחד כזה? רוצה לאנוס כבשה, פרה, לא משנה מה. הלך ואנס את הפרה. אומרת התורה, בן אדם שעשה כזה מעשה, מוציאים אותו להורג בלי רחמים, וגם את הפרה צריך להרוג. אז מילא את הסוטה שהוא סכנה לעולם ולכל מי שמסביבו, זה ברור שאחד כזה הוא סכנה לאנושות, אז אנחנו מבינים למה צריך להוציא אותו להורג. כמו שמוציאים רוצח להורג על פי התורה, כן? אבל למה את הפרה המסכנה? אם יש כזה סוטה אומלל, שאנס פרה לא מספיק, המסכנה הזאת נאנסה על ידי מטורף, גם עכשיו מוציאים אותה להורג, אלא מה הסיבה? הקדוש ברוך הוא אומר, הבן שלי, בן שלי יהודי, הפסד את העולם הבא שלו, הפסיד הכל, יצא להורג בגיל צעיר, והפרה הזאת תישאר בעולם, וכל יום אנשים יצביעו עליה ויגידו, זה הפרה שיוסי מת בגללה. זו הפרה שאיציק אנס אותה, זו הפרה שהוא עשה לה ככה, זו הפרה, ויעשו לו בושות לכל המשפחה שלו, לאשתו, לילדים, לא ייגמר הרי הדבר. כל עוד הפרה הזאת חיה, כולם יגידו, זו בגלל הפרה, זו הפרה, הנה, זו הפרה שהטיפש הזה אנס. ומניעה מזה כזה חילול השם. והקדוש ברוך הוא אומר, וכל פעם שהפרה הזאת עומדת מול עיניי, זה מזכיר כביכול את החטא של אותו יהודי מסכן, שאיבד את עולמו בגלל כזו עבירה. תוציא את הפרה הזאת להורג. זהרו לא לשחוט אותה ולא לאכול את הבשר שלה. חייבת להיסכל. אז אמרתי לנשים בשיעור נשים פעם, אם פרה שלא חטאה ונאנסה על ידי סוטה, מוציאים אותה להורג. אישה שבאה במטרה לגרות את הגברים בלבוש ובמעשים שלה כדי לעשות עבירות, אישה שהולכת חצי ערומה ברחובות וחצי שעה לפני שיוצאת מהבית מצמידה הכל ועושה כל מיני דברים פרובוקטיים לגרות היצר הרע ברחובות, לקבל תשומת לב שלילי ומחתיה את הגברים, מה יהיה הסוף שלה? קל וחומר, פרה שאין לה יצר הרע,
פרה שלא זנתה, פרה שלא התלבשה בחוסר צניעות, פרה שאין לה בינה להבין בין טוב לבין רע, פרה שהיא לגמרי חפה מפשע, אבל גרמה ליהודי לאנוס, לשפוך את זרעו לשווא, מוציאים אותה להורג ביסורים נוראים של סקילה, מה יעשו לנשים האלו? וזה לא אחד, שניים, זה 20, 30, 40 שנה, תכפיל את הכל ביחד, ואז מגיע יום הדין. עכשיו צריכים להתחיל לשלם. היו נשים שהתחילו לפקוט במקום, קיבלו הלם, הלם. ורוב הנשים שם היו דתיות בכלל, מלידה, קיבלו הלם. דיברנו על הפאות המזויפות שלהם, על כל הפאות הארוכות האלה עד לישבן, ככה יורד, וכל הבגדים והשרבולים קצרים, והיא חושבת שהיא רבנית. קיבלו הלם. למזלי, יצאתי, איך אומרים, מהשיעור הזה, בלי שיסכלו אותי. זה נס, היו שם הרבה נשים עשירות, כל מיני נשים של כל מיני ראשי הקהילות בברוקלין, כל מיני עשירים למיניהם, כל מיני משפחות מפורסמות בעולם הדתי, ואף אחד לא דיבר, הם היו כולם ישבו בהלם. אני אומר לכם, זה היה שבת, סעודה שלישית, לפני הסעודה שלישית, בן מנחה, אף אחד לא דיבר, וזה עוד בקאנטרי קלאב שלהם, לכולם יש קאנטרי קלאב פה בערים, כל אחד בנה לו וילה בערים, הם באים לכאן כל הקיץ, יולי, אוגוסט. חודשיים הם עוזבים את ברוקלין, עולים שם להרים. דיברתי כאלה דברים שם, הם קיבלו אלם, למה אף אחד לא יזדבר איתם כאלה דברים. לא מזמן, לפני שבועיים. קיבלו אלם, הלם קיבלו. אבל מה? היו שם כמה כאלה שהן צנועות לגמרי. ואלה היותר מבוגרות, בנות 60, אלה מהדור הקודם. היו מלבושות בדיוק כמו שצריך. הכל סולידי, צנוע. דווקא אלה באו ואמרו, כל הכבוד, ישר כוח, חיזקת אותי. אבל כל הפרוצות למיניהם, שהכוונה שמתלבשות בחוסר צניעות, בפריצות, אף אחד לא בא להגיד, תודה, טוב, סוף יארת אותי. אני באמת מקבלת על עצמי להשתנות. אלה שכבר צדיקות, עשו חשבון נפש. זה עולם הפוך, עולם הפוך. ככה זה העולם שלנו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.